ערב טוב נדב, אז במכבי תל אביב מפחדים, לא מפזר רואה אלא משעננות. פילי גרשון שבר השבוע את הראש, איך נלחמים בשעננות הזאת ושומרים על ערנות ומתח אחרי רצף ניצחונות, ומול קבוצה פחות טובה במכבי, ובמכבי ינסו מהשנייה הראשונה לא לתת לפזר או להריח בכלל, שהם יכולים לנצח את המשחק הזה. פרשה נוספת שמעסיקה בעיקר היום ואותנו את התקשורת ובמכבי תל אביב, איגור שלב וישיבתו הממושכת על הספסל, בקצה הספסל של מכבי תל אביב, גורמים בקבוצה אומרים לי היום, ההחלטה אם להישאר במכבי תל אביב או ללכת לקבוצה אחרת תלויה בגור שלף, ומעניין יהיה לראות כמה דקות משחק אם בכלל יקבל הערב גור שלף. אנחנו נהיה כאן ליד הספסלים וחזרה אליך רבי. תודה גילי, אנחנו רוצים לעלות על המסך את החמישייה, שתי החמישיות בעצם, אבל דבר איתנו על מוטולה, אנחנו מכירים, סמית, עוד פיני בשם רניקו, מיליץ' ופרוסיני. שמע, הקבוצה קוראים לה חלשה בימים האחרונים. לא, חמישייה אבל... חזקה יחסית, פרוסיני עשה פה הרבה צרות למכבי עם קינדר בולוניה, מיליץ' היה שחקן NBA, שחקן מאוד פיזי, רניקו קליעה משלוש, צ'ארל סמית הוא שחקן NBA לשעבר, ויש הפתעות גם בחמישייה של מכבי, דרק שרף נכנס כדי לנשוך את רניקו, וקומטוס כדי להכניס אותו קצת יותר לעניינים בחמישייה. אנחנו לא רואים את צ'ארס, יכול להיות שזה תגובת שרשרת על המשחק הלא טוב שלו בליון, בוא לא נשכח, צ'ארס גם לא שיחק בשבוע בגליל. מכבי כן יוצאת לדרך עם פארקר, שרפ, בסטון, וויצ'יץ' וקומטוס בהרכב הפותח. ריחוף ראשון של בסטון לעבר הסל נגמר בהחטאה. מיליץ' עם ההתקפה הראשונה של פזרו ושתי הנקודות הראשונות שלה. מרקו מיליץ'. מי שירכז למכבי את המשחק זה פארקר, ובדרך כלל זה מה שהוא עושה במכבי בדקות מסוימות, אבל לא בטוח שזה יכול לבוא ככלל, אבל לידו דרק שרפ, ראינו את זה בליון. פארקר חודר, מוריד לדרק שרפ, זה פשוט שילוב קדלני. דרק שרפ, ערב המחזור הזה, המחזור הרביעי, הוא המוביל ביורוליג משלוש נקודות עם 6-8, יש לו כבר 7-9, פתיחת עונה מצוינת מחוץ הקשת של דרק שרפ. מכבי 3-2, מספר 9 שמוליך את הכדור הרכז רניקו אפיני, אפיני השני בפזרו שמאבדת עכשיו את הכדור להתקפה נוספת של מכבי תל אביב. פסטון מחליט שזה לא הזמן לרחף פעם נוספת, נותן את זה לשאר, פארקר מקבל בפינה, וויצ'יץ' רוצה את זה מחוץ לקשת, פארקר מוצא אותו ווויצ'יץ' שוב מחטיא לשלוש. רק אחת מ-22 הניסיונות האחרונים של וויצ'יץ' מחוץ לקשת נכנסה, וצריך לשים לב לזה, במכבי הבחור מכתיב בלי הכרה מחוץ הקשר. מתחת לסל של מכבי עבירה על מספר 13, אלסנדרו פרוסיני. מכבי פתחה באישי, סגירה לא טובה של פרוסיני, שחקן שבדרך כלל חי מנקודות ברחבה. היה טוב לשיטה הקודמת של ה-30 שניות, ניפק בעיקר מרפקים. ולמעשה בקינדר שימש שחקן כינור חמישי, אבל היה מתאים מאוד לשיטה של מסינה. אלסנדרו פרוסיני הוא אגב השחקן היחיד ביורוליג השנה שיצא בחמש עבירות בכל אחד משלושת המחזורים הראשונים. במקרה הזה העבירה נעשתה עליו, הוא הצליח לנצל רק נקודה אחת מתוך השתיים. קומטוס למכבי, וויצ'יץ' מחפש ומוצא את פארקר. פארקר עם החדירה פנימה, יש עליו עבירה, אמרנו פרוסיני, הנה הראשונה שלו. פרוסיני זכה בתארים אירופיים עם וירטוס, גם ב-98, גם ב-2001. וויצ'יץ' שיר את הכדור לדרק שרפ שמכניס לו את זה נהדר. וויצ'יץ' עולה וסוחט את העבירה. וויצ'יץ' חוזר מאחד המשחקים היותר חלשים שלו בתקופה שלו במכבי ביורוליג, המשחק בשבוע שעבר בווילרבן, שם הוא קלה רק 7 נקודות ב-30% מתחום שתי הנקודות. מהקו וויצ'יץ' השנה מצוין, יחד עם הזריקה הזאת יש לו 11-13. הסיפור עם שרס בכל זאת זה מעניין, הרי שרס כבר זוכר את המשחק הראשון בתחילת העונה שעברה נגד מלאגה, זה היה המשחק היחיד שהוא לא פתח בחמישייה, הייתה אז סדרת חינוך אומנם נגד ג'לגיריס, אבל בסך הכל פיני כמעט לא שינה את החמישייה, ופה למכבי למשל שנה סיסטם כנראה, המטרה זה אתה יודע, ללחוץ את פזרו על ההתחלה, לגרום להפרש גדול, לגרום לה להישבר.
אז כשאתה אומר שהסיפור עם שרס מעניין, אז יכול להיות שאתה מתכוון שיש כאן סיפור שהוא שונה מעניין של טקטיקה על, על, על הפרקט? גם זה לפי דעתי וגם זה, אמנם פיני שמר את הקלפים קרוב לחזה, לא גילה כלום, אבל צריך לזכור מה היה באמת בליון. הוא פתח את המשחק רע מאוד, לא רצה לעשות את העבירה השנייה, מכבי שילמה על כך ביוקר בנקודות, גם במחצית השנייה ראינו זריקות לא טובות שלו, המשיך להיות בספסל, פיני ויתר עליו ביום ראשון בגליל, כזר החמישי של הקבוצה, והערב זה המשך, אבל הנה... הנה הוא קם מהספסל. אתה יודע, גם הייתה התבטאות של פיני, מה אתם מדברים, השבוע הוא אמר, מה אתם מדברים כל הזמן על שרס, איש המפתח במכבי בכלל פארקר. אז לך תדע, לך תדע. אבל הנה, הספקולציות נגמרו, שרס מתקשר אומנם קצת בהורדת האימונית. אני לא בטוח שאם דרק לא הייתה לו עבירה שנייה, פיני היה מחליף אותו. כן, זו עבירה שנייה של דרק בשלב כל כך מוקדם. שרס על המגרש במקומו. רוסיני בא לקבל את הכדור. הניסיון של סמית. פארקר לוקח את הריבה. פארקר מחפש את שרס. וויצ'יץ' מוצא עכשיו את שרס. שמנסה למצוא את וויצ'יץ' בפנים, לא יכול. בסטון. בסטון. נעשה את החדירה פנימה תחת הגבוהים, לא עושה את הנקודות, גם לא עושה את הריבאונד. רוסיני לוקח את זה ונותן את הכדור לרניקו מספר 9. רניקו מכניס למיליץ', ומיליץ' עושה את הסיבוב, רק... זה כוח יש לו. כן, רק הסיום. הסיום, הכדור צריך להיות בפנים בסיום, וזה לא יצא לו. טוב שבסטון, משחק השיש, אחד ממשחקי השיש שלו שנה שעברה היה נגד אותו מוטולה בבולוניה, אבל גם משחק השפל פה עם שתי נקודות. מוטולה נותן, הוא לא פיזי, אבל הוא מכריח את בסטון לקחת בינתיים את הזרקות בחוץ ולא להגיע למצב של דנק על הפנים. קומטוס מחטיא את השלשה הזאת, אבל ווצ'יץ' הראשון לקחת את הריבה. פארקר. ווצ'יץ' שוב מנסה מחוץ הקשת. טוב! שבר את הקרח! ראינו. מכבי בחמש הפרש. רניקו נותן לחבר הפיני שלו מוטולה. סמית. איזה זריקה חלשה של פרוסיני, הרבה בזכות הכיסוי של וויצ'יץ'. פארקר עכשיו מאבד את הכדור לסמית. צ'רלי סמית, שהממוצע שלו ביורוליג השנה הוא 39 דקות על המגרש מתוך 40 דקות של משחק בממוצע. כמעט ולא נח סמית. הנה השלשה של מוטולה. יש לו כבר 40% העונה מתחום 3 הנקודות למוטולה. מכבי מאוד לא אוהבת גבוהים שעומדים מחוץ הקשת וזורקים מולה. עיבוד כדור של מכבי. 8-6 מכבי. פארקר מוביל מתפרצות טוב, אבל למשחק מסודר אי אפשר לשחק איתו 40 דקות רכז, למרות שבמכבי שינו תפקיד. אם מלילו כבר עם הידיים בכיסים, כנראה שהוא קצת רגוע, יכולה להיות לו פתיחה יותר עצרנית. רניקו. מוטולה. מיליץ' רוצה את הכדור בפינה. רניקו מקבל אותו. לוקח את זה לשלוש. רניקו ופוגע עוד שלשה של פזרו. 2-3 יש להם בינתיים והיתרון חוזר אליהם. שרס. קומטוס. משחק מצוין נגד הגליל בליגה. המשחק האחרון של מכבי. מה, שחקן כמו רניקו, אתה יודע שמה שהוא יעשה זה בשביל הקליעה משלוש נקודות. אתה לא נותן לו מטר, לא נותן לו חצי מטר, ובינתיים מכבי משלמת בשתי שלשות על ההזנחה של שני הפינים. תראה, תראה, כל הצהובים נגעו בכדור, ובסופו של דבר זה מגיע איכשהו לבסטון. שרס רוצה את זה מבחוץ, אוי! שרס הולך לצד אחד, בסטון לצד השני. ומזה האיטלקים יכולים לעשות עוד שלשה של סמית או של רניקו. מוטולה מעדיף להיכנס פנימה ונותן את הכדור למיריץ' שעושה הרבה שטויות ומאפשר למכבי תל אביב ללכת להתקפה ולהחזיר את היתרון. כן, בוצ'י.
רק התחיל המשחק, וויצ'יץ' כבר עם 7 נקודות, אותו מספר נקודות שהוא עשה בצרפת בווילרבן בשבוע שעבר. מיליץ' עוד עולה עבירה של שרס שמטפס עליו. שרס פסטון יורד לנוח ויניב גרין נכנס במקומו במכבי. האיטלקים יכניסו את הכדור מהצד עם רניקו. 54% ל3 יש לפיני הזה בליגה האיטלקית, קצת פחות מזה ביורוליג. גרין מגיע וחוסם את הכדור. עזרה נפלאה של יניב גרין. פארקר מנסה להכריח את סמית ללכת שמאלה, אבל איכשהו סמית טיטה אותו, זרק אותו קצת שמאלה והלך ימינה, וגרין קלט את זה מהר ובא לחסוף. הדור של מיליץ'. שוב רניקו הולך ל3, ועוד פעם זה נכנס. במשחק נגד ברסלונה הוא עשה רק 1 מ-5 מחוץ הקשת. עכשיו לרניקו. יש 2-2 נגד מכבי. ניסה של קומטוס, יש 2 נקודות שלו. קומטוס עם 6 נקודות בסך הכל במשחקים הקודמים של מכבי ביורוליג השנה. רניקו, מוטולה, מסירה לא טובה שלו, ושרס דורר עכשיו לעבר הסל, מוצא את פארקר, פארקר! וסל, הצמדה לקרש, ואלה 2 נקודות של פארקר. כן, הכדור פגע כבר בלוח, מה שלא ראו באור יהודה לפני 10 ימים, ביורוליגויים. לפסק זמן של פזרו, ואנחנו ב-14-12 למכבי יוצאים להודעה. Howdy folks, I'm Johnny Camlele. As my late mommy used to say to me, she said, Johnny, the day you be on time is the day the trains are gonna fly. היום הרכבת מביאה אתכם עד למטוס. עם הנוחות והמהירות של קו נטבג אקספרס, שום דבר לא יעכב אתכם בדרך לחול. אנחנו שוב בהיכל נוקיה, כאשר התוצאה 14-12 לזכות מכבי, והשעון 3.5 דקות לסיום הרבע הראשון. שרס סמית, זוכר אותו שנה שעברה שיחק נגד ירושלים, הפציץ מ3, כאן הוא קצת משחק יותר סולידי, חודר, מנסה גם למסור לאחרים. רניקו בינתיים מפגין כושר כליה אדיר בכלל השבוע הזה, זה שבוע מטורף של רניקו, 7 מ-8 מהשלוש בתחילת השבוע, אסור להשאיר אותו לבד. מלילו מרגיש שמכבי רצה 2 מתפרצות, והוא רוצה להוריד את קצב המשחק, ובגלל זה הוא לקח את פסק הזמן. הנה הוא מלילו, המאמן האמריקאי לשעבר, מתאזרח באיטליה כבר הרבה שנים. פעם זה סמית עם 3 נקודות, כאשר פזרו ב-4 מ-5 מחוץ לקשת. פזרו בתחום 3 הנקודות עד היום עם 27% בלבד. היום כאן בהיכל נוקיה, בינתיים הם עושים את זה כמו שצריך. כן, אבל אנחנו כבר רואים שקבוצות איטלקיות, אתה יודע, כבר הן מתחפשות לקבוצות ליטאיות, הן מעדיפות הזריקות מ3. מאשר לשחק פנימה, והן באות נגד מכבי ומפציצות וקולות, ומשום מה מכבי פתאום עם אזורית אישית. המטרה זה לשמור קודם כל אישית, קודם כל שיש שחקן מול שחקן, ששחקנים פה לא ייכנסו למשחק, אם זה רניקו ואם זה סמית. בצד שני, האיטלקים שומרים אזורית, גם הם כנראה עוד לא מסודרים, לא מאורגנים, ומי שמשאיר את שרס לבד משלם. גילי, אנחנו איתך. כן, למרות שאסור להתקרב לספסל של מכבי תל אביב ואי אפשר כל כך לשמוע את פיני גרשון, אפשר להגיד ששאננות לא אצל פיני גרשון, הוא כבר מפסק הזמן הראשון מאוד נחוש, מאוד דרוך, אפילו צועק כבר על השחקנים שלו, הוא לא מוכן לקבל שקבוצה שלו תירדם הערב. נדב, מה אומרים על הספסל של סקבוליני?
כן, מלילו אומר לרניקו, תמשיך לזרוק, אתה קולע טוב, אבל אם יש עליך שמירה כפולה, תניע את הכדור מהר. בינתיים על הקו, מי שהיה עיריית מכבי תל אביב לפני שנתיים במדי טאו ויקטוריה, אדון הנו מוטולה מפינלנד, עשה קצת פחות בעונה שעברה במדי בולוניה. שתי נקודות כאן בהיכל במשחק הראשון, 7 בגמר. מכבי תל אביב מאבד את כדור, ובורשטיין עוצר את ההתקפה הזאת בעבירה. פיני עבר להרכב יותר מהיר עם בורשטיין, אבל טל כבר איבד את הכדור הראשון שלו, מסירה, לא הייתה זווית מסירה טובה לאזור קו העונשין, האיטלקים ירצו אותה מהר, והם גם משתדלים לתרגם את זה למתפרצות. עבירות על מיליץ' בדרך כלל זה דבר נכון, אבל 62% מהקו, זה מה שיש לו למיליץ'. בביקור האחרון שלו בארץ, הוא חלה נגד הפועל ירושלים לפני 4 שנים במלחה, 8 נקודות. הנה הוא מחטיא את השנייה, אבל האדומים לוקחים את הריבאון. שוויון 17, מיליץ' מוציא החוצה לרניקו, רניקו נכנס פנימה, מוציא החוצה לסמית, וואו! זוכר הפינה, הייתה פינה של טורנטון, כנראה שהוא גילה לו. 5-6 בתחום 3 הנקודות. לאיטלקים שכמעט חוצים את הכדור. עבירה על גרין. רוסיני, עבירה השנייה. השנייה של רוסיני. חור גדול במרכז ההגנה של מכבי אפשר למיליץ' איכשהו לחדור, ומכבי תל אביב לא מצליחה להביא שחקן מול שחקן. יותר מדי פעמים שחקנים מגיעים קרוב לסל ואז חודרים ומוציאים כדור החוצה. האיטלקים באזורית של 3 מלפנים ושניים מאחור, ושרס לוקח זריקה מ-9 מטר על פרצוף של שחקן, שהמשחק בין גבוהים בין בויצ'יץ' לגרין רק לפני חצי דקה הוכיח את עצמו. השנייה של שרס, שרס יורד כדי לאפשר לתחום הטוס לחזור. צ'רלי סמית, גם הבחור הזה לא מי יודע מה מהקו, 60% בלבד העונה שעברה כאשר הוא שיחק ביולב במדי וירטוס, היה לו קצת יותר, 77%. פזרו ב4 נקודות. פארקר למכבי. בויצ'יץ', בויצ'יץ' עם הכניסה שלו, 20 נקודות. בויצ'יץ' עם 9 נקודות במשחק הזה. מכבי עדיין בפיגור 2. רניקו. עוד אחת. הפעם לא. החטאה שנייה של האיטלקים. פארקר נכנס מתחת לסל ועושה נהדר את הנקודות. פארקר שבשלושת המחזורים הראשונים של הליגה, של היורוליג, הוא ה-MVP. מביא עכשיו את השוויון למכבי. רניקו לסקבוליני. סמית. עברה של פארקר. השופט ששרק את העבירה הזאת הוא ארטיאגה הספרדי, השניים האחרים אגב הם צ'אנידיס היווני וסמיקייביץ' מפולין. זה נראה שסמית עם יד שמאל קצת זרק את פארקר, אבל פארקר נכשל בזה שסמית מצליח כל הזמן ללכת ימינה, ואיכשהו חזק מאוד במשחק, גם מגיע לשלשות חופשיות. מכבי לא מצליחה ללחוץ על רניקו, לא מצליחה לחטוף כדורים. דרק שרפ הצליח בדקה 2 הראשונות, והאיטלקים מנהלים את משחק ההתקפה שלהם בשלווה אופטימלית. בפזרו שוב ביתרון של 2 נקודות, כאשר שוב בורשטיין מוליך את הכדור ונותן לפארקר. בורשטיין. עבירה של רניקו על פארקר. פארקר ילך לזרוק ורניקו החליק מקודם, ועכשיו עוד פעם יש לו פציעה קטנה ברגל, זה קצת יכול להשפיט אותו בהמשך.
האיטלקים במצ'אפזון כמו מכבי תל אביב, מכבי תל אביב הייתה צריכה לזרום, כי זו הגנה שמכבי תל אביב בדרך כלל שומרת, ומה שאתה שומר אתה בדרך כלל גם יודע להקיף, ולהגנה הזאת קצת מדי פעם בעיות, כי אתה חייב איפשהו לשתף קצת את הגבוהים, להביא את הגבוהים לאזור קו העונשין, להפעיל אותם ולגרום שההגנה קצת תעבוד יותר קשה. בשלושת המחזורים הראשונים ביורוליג, פארקר עם ממוצע של 23.7 נקודות למשחק, יותר מכל שחקן אחר הערב. בפארקר יש כבר 6, כאשר הוא לא מחתים לא מהשדה ולא מהקו. אין טעם. עכשיו הלפרין על המגרש. עבירה של קומטוס. שבע עשרה נקודות ועשרה כדורים חוזרים לקומטוס במשחק הראשון בליגה שהוא מצליח להראות משהו ביכולתו. זה היה המשחק האחרון נגד הגליל. מיליץ' שוב על הקו, השחקן ששיחק בפיניקס, ב-76ers ובאירופה, גם בריאל מדריד וגם בבולוניה, עכשיו בפזרו, והוא שוב מחזיר אותה לשתיים הפרש. ביליץ' עם 5 נקודות. פארקר חוזר. בורשטיין הולך ל3. טוב. בורשטיין אומר, מה שעשיתי לסיינה, אני הולך לעשות גם לפזרו. אבל מיליץ' רואה את הדרך פתוחה לסל, נותן את זה למוטולה. שמחתי בבסטון, מנסה עם הבאזר לעשות משהו שעוד לא קרה, אני חושב. בטח שלא כאן. נקלוע עם הרצפה, זה משהו חדש, אתה אומר. על השעון נשאר 0.3. מה כבר אפשר לעשות בדבר כזה? פזרו ינסו לעשות משהו שהוא בלתי אפשרי. מיליץ' משחרר את הכדור כמובן הרבה אחרי הבאזר, וזה נגמר ב-26-25 למכבי תל אביב, רבע צמוד. מה, וכרגלנו באה קבוצה זרה איטלקית לנוקיהו וחוגגת 103, 5-7, אבל להבדיל מסיינה יש לה סגל מאוד מאוד קצר, 5-6 שחקנים, הגנה מאוד רכה. מכבי תל אביב מצליחה פחות או יותר כשהיא משחקת נכון בהתקפה להגיע לעמדות כליאה נוחות, ובגלל זה מתפתח פה משחק נטול הגנות, ואתה יודע מה, לא מתלוננים. כמו שאמרת, שחקנים עם ספסל קצר, אני רואה שאחד מהם מקבל טיפול. אלה הנתונים משלוש נקודות, 5-7 פזרו, 4-8 מכבי תל אביב. אנחנו עם הנתונים ועם המשחק נחזור עוד מעט. עכשיו כרגיל אנחנו נפנה את תשומת ליבנו לפרקט, שם מישהו הולך לנסות ולהיות עשיר. אז קודם כל אנחנו נפגע כפיים לבנק הבינלאומי על הדבר הנפלא הזה, ואני רוצה להצמין את הקשר של שיטרום יגור על דומה שחקן אחד השחקנים הגדולים של מכבי תל אביב, אושי פרי. מישהו הזה זה אושי פרי. איזה לילות היו בהיכל הזה עם הבחור הזה. מהבלטה שהוא אף פעם לא החתים ממנה. פרי תורם את התרומה שלו. תחרות דומה תהיה גם בין הרבע השלישי לרבע הרביעי. בינתיים אנחנו חוזרים לזמן האמיתי. האדומים של סקבוליני פזרו בפיגור של נקודה אחת בלבד מול מכבי תל אביב. רבע טוב לאורחים מפזרו. אם כי מתחום שתי הנקודות אני רואה שהם עשו רק אחת משש. את הערב הגדול הזה, הרבע הגדול הזה, הם עשו מחוץ הקשת עם 5-7.
קשה לנצח בחוץ, רק עם זריקות משלוש, באיזשהו מקום האחוזים צריכים להתיישר, ופזרו חייבת גם לשחק פנימה, מוטולה מדי פעם, אמנם הוא לא שחקן עם הגב לסל, אבל הוא צריכים קצת לנצל אותו יותר בפנים, יש לו תנועות לא רעות בפנים, ואם קצת יותר יעבדו עליו, יהיה להם גם יותר קל משלוש. גילי חוזרת מהתדרוך של פיני, הצלחת להתקרב גילי? לא, אותו מקום כאן מבקשים ממני לעמוד קצת רחוק, אבל רוב פסק הזמן, מלבד ההסברים של פיני, אנטוני פארקר מסביר בדיוק לאן הוא רוצה ללכת ואיך הוא רוצה לקבל את הכדור, וחוץ מזה במכבי תל אביב לא מרוצים מהשיפוט, לפחות ברבע הראשון שימון מזרח התברקה מהכיסא שלו ככה לאות מחאה ונוזף בשופטים. במכבי אמרו שהם חוששים מאוד מהמשחק הזה, בסטון חוזר בגדול עם הנקודות האלה, השתיים הראשונות שלו במשחק. אלפרין נפצע. שרף נכנס במקומו. מקבי ביתרון שלוש. אנחנו איתך נדב. כן, בין הרבעים מטפלים בתומס רס שחטף מכה מעל להפו, שמים לו קצת קרח, הוא אמור לחזור. מעבר לזה מלילו מבקש מהשחקנים שלו לשחק רגוע ולאט, לשמור על סקור נמוך. שנייה של פארקר. וגם לשריקה הזאת פיני מגיב די בחס. הוא רוצה לשמור את פארקר, אז עדיף שיעביר את טל לצ'ארל סמית. ופארקר יקבל שחקן אחר. רניקו מוליך את הכדור לסקבוליני פזרו. מוטולה, עושה את הסיבוב, אבל לא עושה את הנקודות, איזה זריקה רעה. קאבי לא חששו להחליף בשמירה ולשלוח עליו את שרפ, כי ידעו שאין מה לעשות, מוטולה לא מספיק פיזי כדי לקחת שחקן כמו שרפ ולעשות מזה שתי נקודות אופאוט. ועכשיו החדש, ארצ'יבולד, סקוטי, עושה את העבירה הראשונה שלו. ארצ'יבולד הספיק לשחק העונה ביולב קאפ נגד הפועל ירושלים, אחד מ... שני המשחקים במפעל הזה שהוא שיחק במדי ולנסיה, וזהו כאמור הראשון שלו במדי פזרו. פארקר עולה. שנייה של מוטולה. קקה קשה של פארקר, אבל לא היה לו שום שחקן שיפתח זווית מסירה לפינה כדי שישחרר לו לשלשה. נגד מצ'אפסון אתה צריך לשחק כמו שאתה משחק נגד אישית. מכבי בדקות האחרונות מביאה שחקן למעלה כדי שישחק בין שניים, אם זה עם פארקר או מקודם עם שרס, אבל היא לא, אין מספיק המשך תנועה לאחר מכן. הנה גרין פוגע מהקו. כן, גרין פוגע מהקו, זה בעצם הנקודה הראשונה של גרין ביורוליג בהיכל הספורט כאן בתל אביב, היכל נוקיה. גרין את הנקודות שלו עשה בחוץ, ועוד איך עשה 31 נקודות בשני משחקי החוץ. במשחק הקודם נגד סיינה הוא היה 7 דקות על הפרקט והחטיא את כל הניסיונות שלו מהשדה. עוד הזדמנות עכשיו לגרין. גם זה טוב. מכבי 30, סקבוליני 25, גרין יורד לספסל, וויצ'יץ' חוזר. רניקו, שרפ נצמד עליו, לא נותן לו מנוחה. רס, התושש מהפציעה שלו. וחוזר לשחק, זהו סמית. רושטיין עליו. סמית זריז מאוד, מהיר מאוד. יש לו את הניתוח הזה אחורה, אבל במקרה הזה, גם רס מחטיא אחרי שהוא לוקח את הריבאונד. ובסופו של דבר, מגיע ארצ'יבולד כדי לשים את הנקודות הראשונות שלו. איזה ראש אומרת על מחק ממכבי 3 נקודות. תחנס על פסטון, איזה יופי של הסיס של וויצ'יץ'. ניקולה וויצ'יץ' שחקן פשוט נהדר מבחינת הבנת המשחק שלו, מקבל את הכדור עם הגב לסל, גם מול אזורית, גם מול אישית, מזהה שחקן שחותר. מכבי עשתה הרבה סלים בשנה שעברה נגד קבוצות ששמעו אזורית מזה שוויצ'יץ' קיבל את הכדור בעמדות האלה. זה רק שחקן שיחתוך וויצ'יץ' יפתם אותו, אבל בהגנה וויצ'יץ' מה עם הריבאונד? מה עם הריבאונד, רוצ'יץ'?
אגב, הסל הזה של בסטון מביא אותו ל-300 נקודות בדיוק ביורוליג עבור מכבי תל אביב. ארצ'יבולד עם עוד שתי נקודות ועם התמצאות טובה מאוד בצבע מתחת לסל. מה יפה מאוד של ארצ'יבולד עם הגב לסל. פיני הכניס את וויצ'יץ' כי אין עכשיו לא מוטולה שיוצא החוצה וגורם לוויצ'יץ' לחפש את עצמו בחוץ. אבל וויצ'יץ' כרגע עכשיו לא מסתדר דווקא עם ארצ'יבולד. אין סל. ארצ'יבולד עם העבירה השנייה שלו. רניקו יורד, סקרונה, יליד ארגנטינה, נכנס עכשיו לשחק במקומו. יליד ארגנטינה, אבל מגיל 16 הוא באיטליה. בסטון, שתי נקודות. וסל. עוד פעם, וויצ'יץ', יכולת מסירה אדירה, עם הגב לסל, עם הפנים לסל, מסירת הולכה פנימה על הרצפה, תנועה נהדרת של בסטון ללא כדור. פיני מעדיף שוויצ'יץ' ישחק בחוץ, כי הוא גם יודע להתנהל נכון עם הכדור, אבל בכלל יכולת המסירה שלו במשחק בין גבוהים פשוט נהדרת. האסיסט השלישי הערב של וויצ'יץ'. בסטון על הקו כדי להרחיק את מכבי בעוד נקודה היריבה האיטלקית שלה ולעשות את ההפרש 6. יהיה לו עוד ניסיון אחד. אנחנו בשש הפרש עם כאלה מכבי. היריבה הבאה של מכבי בשבוע הבא באתונה אק מביסה הערב ב-26 נקודות את היריבה של מכבי בשבוע שעבר, את וילרבן, 89-63. האיטלקים מתחילים להכתיב מחוץ לקשת וזה טוב עבור מכבי. זו ההחטאה השלישית ברציפות של האיטלקים מחוץ לקשת. בסטון פרק שח מקפיץ את השומר שלו, נכנס פנימה לתוך הקשת, מחטיא, וויצ'יץ' נותן את המכה ומוציא את זה החוצה לבסטון שעושה את הנקודות. אז רשמנו עוד אסיסט לוויצ'יץ'. קאבי יוצרת יתרון מספרי, ברגע שאתה מכניס את הכדור פנימה, יש לך מצב של שני שחקני הגנה בלבד, אף שחקן מפזר או לא יורד למטה לעזור. ואז כשיש לך יתרון מספרים, מכבי מביאה עוד גארד פנימה, ו3-2 וצריך להיות קל. אוי, איזה גג של וויצ'יץ', ובסטון עכשיו יפוצץ כאן את הרחב. בסטון עם הריחוף הזה, אף אחד לא מפריע לו. זה הכל בשביל הקהל של מכבי תל אביב. בסטון עם 11 נקודות, מכבי תל אביב כבר ב-10 הפרש, בריחה של מכבי תל אביב ברבע הזה, ואנחנו בפסק זמן. תהרוג אותי שקם, אם מחר לך אוטו בלי מצבר. אתה מסל שהזמנתי חילוץ VIP. זה המסוק של חברת החשמל, אנחנו נערכים לקראת החורף. אנחנו תקועים כאן מהקיץ. אנחנו שוטפים מבדדים מלכלוך ואבק כדי למנוע תקלות באספקת החשמל. ג'י, מה איתנו? אתם, צאו הביתה, דאגו לחיזוק אנטנות, קולטים של דודי שמש, וכל דבר שעלול לעוף ברוח, לפגוע בחוטי החשמל ולשבש את אספקת החשמל הסדירה. קונה לי אוטו בלי מצבר. VIP, אלק. כשהילד שלך מטפס לגובה, זה נראה לך מסוכן. הוא עלול ליפול. שמת לב איך אתה מטפס? אלפי אנשים נפגעים מנפילות מגובה, מרביתם בגלל רשלנות. כל 22 דקות נפגע עובד מנפילה מגובה, כ-29 עובדים נהרגים בשנה. אז בפעם הבאה שאתה עובד בגובה, שים לב לנעולי הבטיחות, כי הילד שלך רוצה להיות כמוך. מוגש בזהירות על ידי משרד התמ"ת. שלוש עשרה, ארבע, זו הריצה של מכבי תל אביב מתחילת הרבע השני. בסך הכל זה כאמור הפרש של 10 נקודות, כאשר אנחנו עוד 6 דקות לסיום הרבע הזה. 13-4 ב-4 דקות. צ'רלי סמית, מוטולה. האיש מכתיב בלי הכרה מהטווח הזה.
בורשטיין לא מצליח לשמור את הכדור, קרוסיני לוקח אותו. סמית מעדיף משחק שקט ומסודר, נותן את זה למיליץ'. אצל מיליץ' אין שום דבר שקט. האיש הזה עם השרירים שלו, תן לו רק את ההזדמנות להיכנס ראש בראש בשחקנים של מכבי. הנה עוד החטאה של מוטולה. ולפחות בדקות האחרונות סקבליני פזרו מצדיקה את כל מה שדובר עליה בימים האחרונים. היא משחקת נורא בדקות האחרונות. קבוצה בלי בעל הבית, בלי שחקן שייקח את הקבוצה על הכתפיים. צ'ארל סמית משחק בעיקר בשביל עצמו בדרך כלל, זה לא אלפונסו פורט. יש לה בעיה קשה מאוד של רכז, כשרניקו בחוץ גם אין לה אפילו את הכלייה משלוש. וההגנה מאוד רכה, יש לה ריבונד התקפה טוב, מכבי בעיקר וויצ'יץ' לא סוגרת טוב, אבל פזרו בינתיים גם לא שם את הסליף. מוטולה ירד קצת לנוח ולשחזר איך זה קרה. הוא הגיע לאחת מ-5 מהשדה למעשה 0 מ-4 מתחום ה-2, יש לו רק 3 נקודות מחוץ לקשת. נכנס במקומו סילביו ג'י ג'נה, עוד שחקן שבא מארגנטינה. טל בורשטיין עם הנקודה הזאת מגיע ל-600 ועכשיו 601 נקודות אירופיות במדי מכבי תל אביב. טל עשה עבודת הגנה יוצאת מן הכלל על סמית, ואתה יודע מה, היה מגיע לו עוד 2-3 דקות עכשיו. פארקר, אתה יכול להסתכן באווירה השלישית שלו. הדור של מיליץ'. קדים. עיבוד כדור חמישי של פזרו. מה, מרקו מיליץ' היה הבטחה גדולה בזמנו, גם נלקח ל-NBA לפיניקס, היכולת האתלטית שלו הרשימה מאוד. אתה יודע מה הוא עשה פעם רמי בתחרות דנקים בסלובניה, הוא הצביע מעל מכונית. לא 4-4, אבל מכונית מרשימה, אתה יודע מה, וכולם התלהבו, והכל טוב ויפה, אבל איפשהו, פתאום כל החסרונות צצו, אין לו כלייה מבחוץ, ויש מצד שני, יניב גרין. עם כלייה, עם איזה עזרה מבפנים, יניב גרין, יש לו כבר 4 נקודות במשחק הזה. והנה הריצה של מכבי, שבא... הפרש הכללי מגיע כבר ל-14, עוד החטאה מתחת לסף של האיטלקי. איזה רבע מדהים, הרבע השני למכבי. שרפ רוצה את הכדור בצד השני. אבל המסירה של פארקר לא מגיעה, וסמית מהצד השני עושה את הנקודות. פזרו עם עונה לא הכי טובה מבחינתה בליגה, עם 6 ניצחונות ו-5 הפסדים. בינתיים הפסידו אגב את כל 4 משחקי החוץ האחרונים שלהם בליגה. לא טובים בחוץ, גם בליגה וגם ביורוליג. אנטוני פארקר. אתה יודע, כשעושים השוואה בין הנתונים של פארקר בעונה שעברה לבין אלה שלפני 3 שנים בקדנציה הקודמת שלו במכבי, רואים התקדמות גדולה, אמנם אותו מספר נקודות ואחוזים ל-2, אבל הוא טוב יותר באחוזים ל-3, היה בעונה שעברה, יותר טוב מהעונשים, יותר טוב בכדורים החוזרים, והכפיל את מספר האסיסטים שלו. בינתיים, כפי שזה נראה בפתיחת העונה הזאת, פארקר הולך עוד יותר קדימה. מה, במשל שהיה לפני שנתיים, אני בחרתי בו כזר כל הזמנים בכדורסל הישראלי, וזה עוד לפני שהוא הגיע לפה לקדנציה השנייה. בקדנציה השנייה אתה באמת רואה איזה סוג של שחקן אנטוני פארקר. שחקן שעושה הכל, ואם בשנה הראשונה שלו עוד, אתה יודע, במשחקים שמכבי הפסידו, הוא עוד היה קלה מסתיים, בו אתה רואה הוא מציל לבד את הקבוצה. פשוט השחקן הכי חשוב במכבי תל אביב. איזה הנעת כדור של מכבי, זה נגמר בעבירה. עבירה של מספר 8, ג'יגנה, ראינו אותו קודם, מנסה את הניסיון הראשון שלו במשחק מהשדה, ומחטיא במשחקים הקודמים, במדי סקבוליני ביורוליג. הוא החטיא גם כן את כל הניסיונות שלו, עדיין לא פגע מהשדה ב5 ניסיונות בסך הכל. וויצ'יץ' על הקו. ואנחנו רוצים לשמוע אותך, גילי.
תודה רמי, אם אתם מתעניינים בשלומו של יותם אלפרין, אז יותם קיבל מכה די חזקה באף, הוא עדיין מדמה מהאף, יש לו צמר גפן, אבל הוא יכול לחזור לשחק. אנחנו בעיקר מתעניינים בשלומו של שרס, שבטח כבר קר לו על הספסל. שרס יושב דקות ארוכות על הספסל. למען ההגינות אנחנו רוצים גם לשמוע מה המצב על הספסל של סקבוליני נדב. כן, אז פסק הזמן הקודם של סקבוליני הלך ככה, מלילו עומד, עצבני מאוד, צועק, נוזף, בסופו של דבר גם זורק את הלוח על הרצפה, ורק מחליט על החמישייה שתעלה למשחק. יניב גרין, עם 3-3 מהקו. ארבע מארבע. מכבי בורחת ל-17 הפרש, כי יש עוד הרבה זמן עד המחצית. סקרוני. הרמה של חבר'ה עליו, וזוהי עבירה של וויצ'יץ'. עבירה שנייה. סמניאלו. עוד פעם שומר פה עם הידיים במקום לתת לסקרון המטר ללכת אחורה ולחכות לו מתחת לסל לחסימה. עוד ניסיון של סקרונה הארגנטיני בן 29. פסטון מחליף את ניקולה. פויצ'יץ' הולך לנוח ופסטון חוזר במקומו. דרק שרפ, בורשטיין. בורשטיין מאבד את הכדור, פסטון חיכה למסירה, אבל בורשטיין רצה לעשות את זה לכל אורך הדרך. סקרון מתייצב מחוץ הקשת. אז מה אומר יניב גרין? בא נותן מכה בכדור ומחזיר אותו לצהובים. דרק שרפ מתייצב מחוץ הקשת. שמחתי. עכשיו סמית. גם הוא מנסה. וגם זה בחוץ. שרפ. פסטון. זה הערב של פסטון, כך זה נראה, 13 נקודות, 6 מ-8 מתוך הצבע, 6 מ-8 מתוך הטבעת כמעט, יש לומר. סמית. סקרונה. אתה זוכר שהאיטלקים פתחו עם 6 מ-5 מתחום 3 הנקודות, עכשיו הם 13. 5 מ-6 ועכשיו הם 5 מ-13, כי איכשהו האחוזים אמנם צריכים להתיישר, אבל התיישרו כבר ברבע השני וזה מוקדם עבורם. אבל עוד פעם, הקבוצה הזאת ממש לא מחוברת. מלילו הבין שבאזורית הם לא מצליחים להגיע, הם פשוט התפרקו, מכבי פשוט תפרה אותם, חזר לאישית, אבל ברבע כזה, כשסקרונה בוחר החלטות איומות, לקחת שלשה כשיש לו יתרון מספרי, במקום סלקה לחזור לאט לאט למשחק, כבר האיטלקים נראה להיות מעט מניפים דגל לבן. פזרו עם 8 נקודות ברבע הזה. מכבי כבר עם 25. מכבי 51 נקודות ועוד לא הגענו להפסקה. וגם עבור מכבי, שהיא קבוצת הקליעה הטובה ביותר ביורוליג, אלה הם מספרים מרשימים מאוד. פסטון כבר עם 15. סקרונה, רניקו, מפנה את ג'יגנה לקליעה. רניקו מגיע כדי לקחת את הכדור, יש להם עוד 4 שניות לזרוק. ורניקו לוקח את זה מרחוק ומחטיא. פסטון עם הריבאונד. פסטון כבר עם 4 כדורים חוזרים. מכבי תל אביב עם 17 כדורים חוזרים בהגנה. ודרק שרפ. כמה החבר'ה פה אוהבים את זה, את הסללום הזה של שרפ. תראה, מכבי כבר ב-21 הפרש, עוד לפני המחצית. לא זוכר משחק כזה. מה, 20 הפרש ברבע אחד למכבי תל אביב, וזה מדהים, ואתה רואה שמכבי היום לא שמרו את ההגנה שלהם רק לרבע האחרון. הגנה יוצאת מן הכלל ברבע הזה, מכריחים את סקבוליני לקחת זריקות הרבה יותר קשות. בורשטיין, פסטון! אתה בא, אתה עוצרת אותו, אבל גם רוסיני נדמה לי, בעבירה.
בינתיים חבטי מוד הגימל דרך שרפ שנופל לא טוב על הגב. השופט בא לראות מה קורה ושרפ אומר זה בסדר. בכל מקרה דרך ירד לספסל, דרך שרפ עם 5 נקודות. קומטוס במקומו. עוד ניסיון של בסטון, הקלה מצטיין על המגרש הערב. וכדור ההמשך של יניב גרין הולך פנימה. עוד דקה למחצית, ג'יק גנה מקבל, הולך לשלוש ולא פוגע. בורשטיין לוקח את הכדור החוזר. 10 החטאות רצופות מחוץ הקשת של האיטלקים. בסטון נאבק על הכדור החוזר ומקבל את המכה ביד. ניף פרוסיני. פרוסיני לאט לאט מגיע למכסה שלו של 5 עבירות בכל משחק. בסטון מעלה את המאזן שלו ל-16 נקודות. אם הוא ימשיך בקצב הזה הוא יעבור את סיינה מלפני שבועיים, אז היו לו 19 נקודות במשחק מצוין. בסטון בינתיים קולע בבית כפול מאשר במשחקי החוץ. בסטון יורד לנוח ונותן הזדמנות לדיון תומאס. מכבי תל אביב על הספסד שלה, אנחנו רואים כבר מחזות מוכרים של לחגוג את הניצחון מוקדם מאוד. זה הגדול של קומטוס. קומטוס. 25 הפרש. ומכבי עוד מעט מגיעה ל-60 נקודות. אם אכן ההתקפה הזאת תסתיים בסל. אתה יכול להזכיר לי מתי מכבי היו 60 נקודות במחצית ראשונה ביורוליג? היה כמעט 60 בגמר הבלתי נשכח עם סקיפר. אבל... זה לא נחשב, זה הגמר. זהו זה, הנה הבאזר, 60 מכבי, 33, רבע של 34 נקודות למכבי, רק 8 לפזרו. הרבע הזה ייכנס כאן לספרים, הרבע הזה ייכנס כאן להיסטוריה. המשחק עוד לא נגמר, אנחנו רק במחצית, ומכבי כבר חוגגים. אני לא חושב שמישהו יכול לחזור מ-27 הפרש. הנה הקולעים ובסטון בראשם. כשמייסו בסטון קולע 17 נקודות במחצית, אתה מבין שמכבי לא רצה אלא טסה. וזה הטעות של האיטלקים, הזריקות הלא טובות שלהם. מכבי יסגרו לריבון יותר טוב ברבע השני וטסו למתפרצות. אחוזים מדהימים של מכבי משתי נקודות ובעיקר המתפרצות. האחוזים משלוש של פזרו התיישרו, אבל אתה מחטיא פעם, פעמיים, שלוש, תירגע, תכניס כדור פנימה. גם אחוזים גרועים משתי נקודות, כי אין להם למעשה שחקן פנים שיכול לייצר יש מאין. ראינו איזה מהלך אחד של ארצ'יבולד, אבל הוא עדיין לא... מוס אותם כמה שהוא יכול יותר. הוא אכזר, הוא קילר, וזהו. אנחנו נראה הרבה שיתוף של הרבה שחקנים. לייזה ברשותך, רק תוצאה אחת בכדורסל הנשים. אנדה רמת השרון ממשיכה בריצה הנהדרת שלה, היא מנצחת צ'יאן בטורקיה 86-52 ומפעילה לשלב הבא. אני מציע שבשלב הזה נעביר את השידור לרמי ואלי. הצעה נהדרת, כי המשחק התחיל 27 הפרש, והשאלה באמת אם אנחנו נראית מכבי קצת במנוחה או שמה מכבי תמשיך לדרוס את היריבה שלה. בינתיים טוב. כן, קוראים לו מלה ונטורה לבחור שקלה את הנקודות האלה. בסטון מהצד השני עושה כבר 19 נקודות. כן, אלי? שאלתי את אמא שלי שהיא דוברת איטלקית מדופלמת מה זה מלה ונטורה, כי היה לי חשד. היא אמרה שזה מזל רע. זה יכול להיות שהביא את המזל הרע היום לפזרו לפה. בואו נספר לכם קצת על מלה ונטורה. הוא כל כך צעיר, הוא בא בסך הכל מהנוער שלדעתי עדיין אין לו הזדמנויות לעשות מזל רע לקבוצה שלו, ובטח לא בו יתלו את האשם במה שנראה כרגע כתבוסה גדולה של פזרו.
סמית הולך לשלוש. אתה יודע מה? בוא נחכה לתחילת הרבע הרביעי לפני שנדבר על תבוסה גדולה לפזרו. כבר היו דברים מעולם. אני לא בטוח שהם יסגרו את הפער הזה, אבל לצמצם את ההפרש ולמנוע מאיתנו לומר שהם הובסו כאן, הם בהחלט יכולים. הכל תלוי כמובן בחבר'ה בצהוב. דרק שרפ, עוד שלושה. השנייה שלו הערב. עבירה של טל. כל שני עבירה שנייה. אין ירוק, זה כנפאו. הנה האורחים שלנו מאיטליה, שמשדרים את המשחק הזה עבור האוהדים המסכנים שיושבים בבית ואוכלים את הלב בפזרו. אנחנו רוצים לשמוע אותך, גילי. כן, אז האורחים שלנו מאיטליה, השדרנים, ניגשו אליי במחצית, שאלו אותי, את יודעת אם הכל בסדר עם שרס, למה הוא לא משחק? מיד ניגשתי לבדוק עם מכבי תל אביב, אומרים לי, הכל בסדר עם שרס, פשוט יש לו שתי עבירות. אם זאת הסיבה האמיתית, אולי לברר בסוף המשחק בראיון עם פיני, אבל חוץ מזה במכבי תל אביב אומרים, ההגנה המדהימה שלנו במחצית הראשונה, אנחנו רוצים שהיא תמשיך גם במחצית השנייה, וככה ייראה התוצאה גם בסוף. נדב? כן, בחדר הלבשה של פזרו, תתפלו, מדברים על לעצור את המשחק הריצה של מכבי תל אביב. בני לא אומר לשחקנים שלו לשחק בסבלנות בהתקפה, להוריד את ההפרש לאט לאט, לא בבת אחת. פסטון מגיע אל הנקודה ה-20 שלו הערב. סמית נכנס ונותן את הכדור לארצ'יבול, והבחור הזה עושה צעדים. רוברט ארצ'יבול שבא מסקוטלנד עם כל ה-211 סנטימטרים שלו. בורשטיין לא מוצא את וויצ'יץ'. סמית הנה ארצ'יבולד והעבירה של בסטון. בסטון עבירה ראשונה. רוטציה של מכבי תל אביב עבדה טוב בהגנה, קפצו שני שחקנים על סמית כדי למנוע ממנו את הזריקה מבחוץ או את החדירה, ובסטון ביצע עבירה. בסך הכל סמית לוקח עליו יותר מפתיחת הרבע השלישי, חודר יותר, יוזם, קולע, אבל אין לו מספיק עזרה מהחבר'ה. הנה הוא מלה ונטורה עם הניסיון הזה לשלוש. עבירה השלישית של מוטולה. שמונה הפרש למכבי תל אביב, בערב מאוד מאוד רגוע. הנה ה-30 הפרש עם הנקודה ה-12 של וויצ'יץ' במשחק. שלוש שניות. סמית סוחט את השעון עד הסוף ועושה את הנקודות. שאלי סמית, האיש אולי היחיד שמשחק בקבוצה האיטלקית עם 17 נקודות מתוך ה-41 שלה. וויצ'יץ', שמע, איזה מין הגנה זאת? החבר'ה עומדים דום ונותנים לוויצ'יץ' לעבור. לא מוטולה, נראה לי שהוא עובד במוטורולה, אפילו לא שפר קצת הקליטה. בויצ'יץ' קיבל את הכדור עם הגב לסל, תן לו חצי מטר אם אתה יודע שהוא יעבור אותך, אבל קצת לזוז עם הבוק, קצת לקופף ברכיים, לסגור קו, ואתה מלמד ילדים בכיתה ד'. אז אולי בעצם קוראים לו מוטורולה ולא מוטולה.
בורשטיין מצליח לעשות את שתי הקפיצות האלה בלי שהם יפריעו לו, ופרקר לא עושה את הנקודות. ותראה את פארקר, אלפי נקודות הוא קלה בקריירה שלו, מכבי מובילים 30 הפרש, והוא לא יודע את נפשו מרוב צער על ההחטאה הזאת. הנה, צ'רלי סמית עם הנקודה ה-19 שלו, יש לו 3-8 ל-3, 3-6 ל-2, ואלה המספרים החיוביים היחידים שסקבוליני פזרו יכולה לנפק הערב. עבירה על וויצ'יץ', עבירה של מלאוונטורה. סך הכל מלאוונטורה עסק דווקא כאן הערב את שתי הנקודות הראשונות שלו ביורוליג, אחרי שבמשחקים הקודמים הוא החטיא בכל 12 הניסיונות שלו. פרוסיני וגם את רס. רניקו רס מלאוונטורה הוא נופל בסופו של דבר על הידיים של וויצ'יץ'. בסטון כבר חשב על הריחוף אל הסל ולא הצליח לקחת את הכדור. משחק נהדר של בסטון עם 21 נקודות. בורשטיין, וויצ'יץ', הרמות האלה לנגיחה של וויצ'יץ' זה פשוט נהדר. המשחק הזה בין גבוהים, אתה מצופף את זה לשלושה שחקנים, אתה פורד את המשחק של מכבי תל אביב למעין התקפת משולש, כשוויצ'יץ' זה הציר האמצעי. התנועה הנהדרת של בסטון שהוא חותך, עד עכשיו האיטלקים קצת הבינו את זה, אז הם דוחפים את בסטון רק שהכדור לא יגיע אליו. בסטון נכנס פנימה ומפרגן לבורשטיין שעושה את הנקודות. סמית סמית גולש שם לתוך שלטי הפרסומת. ניקולאי רואה לנוח עם 15 נקודות, 4 מ-5 מתחום שתי הנקודות, 1 מ-2 ל-3. ויניב גרין חוזר. צ'רלי סמית ב-21 נקודות, הכי קרוב אליו בקלעים של פזרו הוא רניקו עם 6 נקודות. אלפרין הרק שער. ובורשטיין. מכבי משחקת עכשיו עם בסטון, אלפרין, שרפ, בורשטיין וגרין. אני חושב ששרס, אולי נראה אותו משחק נגד מכבי ראשון כאן ביום שני. ואולי גם את זה לא. איזה יופי, יניב גרין מגיע לדאבל פיגרס עם 10 נקודות. רניקו
מיליץ' חשב על רס, חשב לא טוב. בורשטיין. רס לוקח את הריבאונד. מרמי, אני מבין את הסדרת חינוך לשרס. כל זאת, אתה יודע, אתה רוצה להכניס אותו למסלול קצת יותר מבויית. אבל גור שלב ב-31 הפרש, כבר שלושה משחקים לא שיחק. הגיע הזמן באמת לתת לקפטן קצת שמה, זה קפטן זה לא רק סמל ולא רק אחד שמכריזים עליו, והוא לא שחקן פוטבול. יש לו מסירות יפות של קווטרבק ראינו, אבל בכל זאת מגיע לו לשחק. הנה הפרש הכדורים החוזרים בין מכבי תל אביב למפזרו, אבל לא כך חוכמה במשחק הזה. אנחנו נדבר על זה אחרי שנחזור מההודעה הבאה. כמה זה? 170. תרשום, תרשום. ישום. כן, כן, תרשום, תרשום. יובנטוס? איירן מילין. יובנטוס משחק את הבית. היא מפסידה יפה. תרשום ניצחון ליובנטוס. רשום. ווינר אמיתי. גם עושה מזה כסף. עוד כמה נתונים, מכבי תל אביב 15 אסיסטים, פזרו רק 5, מכבי תל אביב קולעת בתחום 2 נקודות ל-60% מול 29% של פזרו, מחוץ הקשת מכבי ב-50%, פזרו ב-33%, ובנקודות מכבי 76, פזרו 45, 31 נקודות הפרש. רוסיני עם נקודה אחת בלבד היום. הנה השנייה. אין ספק כאשר בסיבוב השני מכבי תיסע לפזרו, היא תראה קבוצה אחרת, יהיה להם זמן למצוא סוף סוף את הגארד שהם מחפשים. ג'ורג'וויץ' אולי יבריא. וג'ורג'וויץ' יבריא, ואולי הבחור מסקוטלנד ישחק כדורסל כמו שצריך. יותם אלפרין עם השלשה הראשונה שלו העונה, אבל בהחלט לא בליגה. בליגה יש לאלפרין יד נהדרת עם 54% ל3, והוא עושה את הראשונה שלו הערב ביורוליג. קרונה, רניקו, פרוסיני, רניקו הולך לשלוש. אני זוכר שפעם הייתה להם יד טובה לשלוש בתחילת הערב. פרוסיני, איזה מכות, הוא הולך שם עם גרין, ובסופו של דבר גם מחטיא. תומאס לוקח את הריבאונד. פארקר חוזר, תומאס, אלפרין, תומאס, הוציא לאלפרין לעוד שלושה, יואו! הקפטן עומד בחוץ, מת לשחק, אבל יודע לפרגן לחבר'ה, ובמיוחד לאלפרין. תגיד, אני יכול לשאול אותך שאלה? אתה יכול. אולי תרחם קצת על האיטלקים, לא צריך עוד לנסוע לשם, הפיני לא חושב על זה, תגיד. יכולים לשים אותך שם באיזה מלון בערים, אני יודע, אם מתעצבנו עליך, בכל זאת, רמי. בפזרו יש רק מלונות בערים. לא, יש מלון על הים, דווקא מלון יפה. אתה יודע מה, אנחנו מדברים על פזרו, הספסל שלהם נראה כמו אזור אסון, ונדב עומד קרוב לספסל שלהם. מה נדב? כן, פסק הזמן שלהם מאוד רגוע. מילילו אומר לשחקנים שלו, שחקו בקצב איתי, אין לחץ. אני לא בטוח שהוא רואה את התוצאה. לא, בצופה כזאת באמת אין לחץ, נדב. בהפרש כזה אין לחץ. גילי? כן, הקהל של מכבי התעורר ודורש, דורש מפיני גרשון להכניס את שרונס ושר לו כאן את השירים המוכרים. את שרונס? איך זה שהם לא דורשים את גור שלף? כל משחק ליגה הם רוצים את גור שלף.
והאמת היא שגם אנחנו רוצים קצת לראות את הקפטן עולה ומשחק, ואפשר בהפרש כזה, במצב כזה. פארקר, תתפלו רק עם 8 נקודות הערב. קבלו תיקון 9. הוא כבר ירד בממוצע שלו ולא יוביל כנראה את היורוליג בדירוג הקלעים אחרי המחזור הרביעי. אבל אף אחד כמובן לא יכעס. המשחק בווילרבן היה המשחק הכי טוב של פארקר במכבי ביורוליג, עם 33 נקודות ואחוזים מדהימים מהשדה. מכבי ב-35 הפרש, שזה מאוד קרוב ל-44 שסקיפר קיבלה כאן בגמר. אני חושב שמוטולה יבקש פטור על הנסיעה הבאה לתל אביב. סקרונה מביא את פזרו במזל טוב ל-50 נקודות במשחק הזה. קומטוס הוא זה שקם מהספסל במכבי. לא שערס, לא גור. דיון תומאס עושה את השתיים הראשונות שלו במכבי. יש כבר 9 שחקנים שהתחלקו בנקודות הערב. לא, אני מדבר על 10 שחקנים. גרין עם 10 נקודות יורד, דיון תומאס קלה 2, קומטוס 2, שרס 3, הלפרין 8, בורשטיין 7, פארקר 10, שרפ 8, וויצ'יץ' 15 ובסטון 21. 10 שחקנים קולעים במכבי במשחק ביורוליג. רות הלפרין, אוי אוי אוי, למד משהו מפארקר. כן, אבל אתה יודע מה, אני לא רוצה להוריד שום דבר מהלפרין ומהמבצע שלו, אבל הקבוצה שמשחקת בדקות האלה מול מכבי תל אביב חושבת כבר על הדיוטי פרי בשדה התעופה. הם כבר לא פה. אני לא חושב שבהפרש אחר הם היו נותנים להלפרין לעשות את הסללום הזה. כן, מלילו ביקש לא להתפרק, ואפילו הבקשה הזאת, השחקנים שלו לא ממלאים. ברבע השני, ברגע שהם לקחו את הזריקות הקשות האלה, הזריקות שלא חדרו, לא זריקות טובות, ומכבי טסה, אין בקבוצה הזאת עכשיו מספיק שחקנים כדי לחזור מבור כל כך עמוק. יש פה שני שחקנים, שלושה שחקנים כרגע ברמה, הרמה טובה ליורוליג, הם יהיו חייבים עוד שניים, שלושה שחקנים כדי... מה הוא רוצה? רגל. אתה יודע מה? זה היה כמעט. עוד רבע שפזרו תרצה לשכוח. ומכבי בהפרש של 36 נקודות, 88-52. ומה פרשן כבר יכול להגיד במצב שכזה? מה, את קונן למשחק עם ראשון. אנחנו אגב פה ביום שני, ערוץ 33, מכבי נגד ראשון, כדאי לבוא. אין, מכבי כמו מכונה משומנת, אתה רואה את פיני רץ על הקווים כאילו זה 5 הפרש, או שזה מינימום גמר היורוליג. עוד מעט הוא יוריד את הז'קט, הוא יראה לנו שגם הוא הזיע. אוקיי, אנחנו רוצים לראות את תחרות הקריאות. אריאל, יש לך שתי זריקות, אם אתה קולע, אתה מקבל איתנו 5,000 שקלים ממתנת הבינלאומי הראשון. אתה מוכן? אתה רוצה עידוד? טוב, אפשר לעודד אותו? אריאל! בבקשה, אריאל. אריאל, אתה מסכים את הזריקות של פזרו. תחשוב מכבי, תחשוב מכבי. אפשר לתת לו עוד זריקה אחת, ניתן לו עוד זריקה אחת, קהל? בטח, אתם נדיבים היום. הבינלאומי גם נדיב. די!
אנחנו חוזרים מיד. Howdy, folks. I'm Johnny Camlele. As my late mommy used to say to me, she said, Johnny, the day you'll be on time is the day the trains are going to fly. Oh, mama, here I come. מהיום הרכבת מביאה אתכם עד למטוס. עם הנוחות והמהירות של קו נתב"ג אקספרס, שום דבר לא יעכב אתכם בדרך לחול. כשהילד שלך מטפס לגובה, זה נראה לך מסוכן. שמת לב איך אתה מטפס? בכל 22 דקות נפגע עובד מנפילה מגובה. כ-29 עובדים נהרגים בשנה. מוגש בזהירות על ידי משרד התמ"ת. חוזרים התוצאה 90-52, ממש הפסדתם שניות מעטות מאוד מהרבע הזה עם סל של פארקר, וזה אומר שלא הפסדתם כלום. סקרונה הולך לשלוש, הוא ירשום את זה בספר הזהב של הקריירה שלו. סל רצו לזרוק אותו לוולנסיה באיזו עסקת חליפין עם ארצ'יבולד, אמרו קחו את ארצ'יבולד ואל תחזירו עודף. שרפ נכנס פנימה עם עוד שתי נקודות, מכבי כבר ב-92, אנחנו איתך נדב. כן, פסק הזמן של פזרו שקט, שלא לומר דיכאוני, מתחיל בהתייעצות מאמנים, מה עושים, בסופו של דבר מחליטים להכניס את ארצ'יבולד, אולי להרוויח משהו מהמשחק הזה. אך נדב, עד שבאת למשחק של היורוליג, אתה מקבל קבוצה כזאת דיכאונית, אני מאחל לך בהצלחה במשחק הבא. גילי! כן, גם פסק הזמן של מכבי תל אביב שקט. אתם מאמינים שלפיני גרשון כבר לא היה מה להגיד? הוא פשוט לקח את הצ'ק של הפרס מהתחרות קליות שבין הרבעים ורצה לרדת לחדר ההלבשה. ההפרש הוא 37. והשאלה אם מכבי תעשה כאן 44 פה, כמו בגמר נגד סקיפר. ביום שכל פעם שאתה זורק כדור לעבר עשה זה נכנס, אתה תעשה גם, תעשה את ההפרש הזה. אני רוצה להזכיר לכם שזה הזמן להתקשר כדי לבחור את השחקן המצטיין. הנה מספר הטלפון, 052-99-99-111. סקרונה. זה לא יהיה סקרונה. למרות שסקרונה בדקות האחרונות עושה הרבה דברים טובים שמסתכנים ב-10 נקודות. קומטוס. קומטוס עם 2 נקודות בצד השני. שרפ לוקח את הכדור, קומטוס ל-3. אוי! אין רחמים, הנה זה כבר 42 הפרש, תראו את הפרצום של מלילו, הוא כבר לא רוצה אפילו את הדיוטי פרי, הוא רוצה כבר הביתה לסמיכות. והנה עוד כדור, עבירה של סקרונה, עוד כדור שעובר למכבי, ובהתקפה הבאה זה יהיה כאן 44 הפרש, אני מבטיח לכם. אין רחמנות, אני מבין. אין רחמים, אין רחמים היום. תגיד לי, מאזן של פיני 4-0 נגד פזרו, מה, הם לא ניצחו אותו פעם או משהו כזה שהוא צריך להתעלל בהם ככה עד הסוף? ייכנס עכשיו יניב גרין. מכבי תל אביב פגשה את פזרו 4 פעמים בסופרוליג בשנת 2001 וניצחה בכל 4 המשחקים, רק אז ההפרשים היו יותר צמודים. בסך הכל למכבי יש 8 ניצחונות בצד 5 הפסדים מול היריבה הזאת מאיטליה. אותם אלפרין יקום שוב מהספסל, שרס ושלף, לא. תראה, שרס
פיני לא אוהב את ההתייחסות שלו. יש לה בעיה של שרס לפעמים שהוא מתייחס לקבוצות קטנות, לא ביחס, נגיד שהוא מתייחס לברצלונה או דברים כאלה. מכבי תל אביב רוצה יחס שווה לכל משחק ביורוליג, וככה גם מתנהג בווילרבן עם כל הצורת משחק שלו הלא טובה שם. אבל אני מבין שאתה רוצה לתת לו סדרת חינוך עכשיו, שזה דבר יותר נכון מאשר היה לעשות לו במשחק עם ג'לגיריס, שהיה מאוד חשוב במכבי, כמעט נמצא שם את המשחק. אבל אין הסבר למה שקורה עם גורשלף. אתה יודע מה, גם הדיווחים היו שהיה טוב באימונים השבוע, אז אין שום סיבה שהוא לא יסחק. אבל מי שיחזר עוד מעט זה בסטון ואלפרין, בצד השני יש שם עבירה. והנה אנחנו ב-45 הפרש, מכבי מול פזרו. שבוע הבא מכבי תל אביב באתונה נגד האק, שבוע אחרי זה עוד משחק חוץ בלובליאנה, ואחר כך ברצלונה מגיעה להיכל נוקיה למשחק שינעל את הסיבוב הראשון. פארקר, יו, לא נכנס. למה לרחם שאפשר לעשות דברים כאלה? למה לרחם שאפשר לרחף? ריבאונד קומטוס ועבירה ארצ'יבולד. מלילו מבקש פסק זמן. מלילו יוצא לפסק זמן, אנחנו יוצאים להודעה. כמה זה? 170. תרשום, תרשום. תרשום. כן, כן, תרשום, תרשום. יובנטוס איירן מינין. יובנטוס משחקת בבית, היא מפסידה יפה. תרשום ניצחון ליובנטוס. רשום. ווינר אמיתי גם עושה מזה כסף. תהרוג אותי שקם, מי מכר לך אוטו בלי מצבר? אתה. מזל שהזמנתי חילוץ ואייבי. זה המסוד של חברת החשמל, אנחנו נערכים לקראת החורף. אנחנו תקועים כאן מהקיץ. אנחנו שוטפים מבדדים מלכלוך ואבק כדי למנוע תקלות באספקת החשמל. ג'י ג'י, מה איתנו? אתם, זו הביתה, דאגו לחיזוק אנטנות, קולטים של דודי שמש, וכל דבר שעלול לעוף ברוח, לפגוע בחוטי החשמל ולשבש את אספקת החשמל הסדירה. קונה לי אוטו בלי מצבר. VIP, אלק. השעון אומר עוד 6 דקות 24 שניות לסיום המשחק, שנגמר למעשה כבר מזמן. השלשה הזאת של קומטוס שמביאה אותו ל-10 נקודות, בפעם השנייה שהוא פוגע מחוץ לקשת הערב. מכבי ב-43 הפרש. תומאס נלחם על הכדור החוזר כאילו זה הגמר, ומכבי בפיגור של נקודה, והוא עושה את הנקודות שלו ומגיע ל-6. קומטוס נלחם גם על הכדור הזה. בקצב הזה עוד יהיו כאלה שיבקשו להוציא את מכבי גם מהיורוליג, לא מהליגה הישראלית. טוב, מכבי יודעת ויודעת היטב שבשבוע הבא וגם בעוד שבועיים זה כבר יהיה סיפור אחר. שני משחקי חוץ, אמנם לא נגד הקבוצות שנמנות על אילית הכדורסל האירופי. מוטלה עושה עבירה מכוונת על פארקר. אלפרין, גרין, קומטוס, תומאס ופארקר. זאת החמישייה של מכבי, שבשינוי זה או אחר תטייל עד לשריקה לסיום. פארקר עמד הערב 7 פעמים על הקו ולא הפריע אפילו פעם אחת.
לא מחתיא גם את השמינית, ועכשיו יעלה ויבוא מלה ונטורה. תגיד, מה רע לפארקר בחייך, השנה הבאה הוא יקבל, הוא יכול להיות תוספת שכר. כל הזמן אנחנו מדברים, שחקן לגיטימי להם, ובטח שהוא לגיטימי, אבל אם רון ארטסט חוזר ל-NBA, אז מה פארקר הולך לחפש שם? רון ארטסט, מתי הוא יחזור אחרי כל משחקי ההשעיה שהוא קיבל? תראו תומאס, תראו תומאס. והרבה זמן תומאס לא זכה להיות כל כך הרבה דקות על המגרש. עשה בווילרבן את שבע הנקודות הראשונות שלו. העונה הוסיף הערב עוד שש. יותם אלפרין על רניקו. ארצ'יבולד. רניקו. חבר'ה סוחטים את השעון עד הסוף, יש עוד ארבע שניות. ארצ'יבולד סוחט את השעון, את הכדור לא, פארקר לוקח לו ונותן לגרין, וגרין עושה את הסיבוב והכדור נחטף לו מהיד. ב-45 הפרש פיני הולך עכשיו להניש את יניב גרין שלא מסר מהר לקומטוס, מהלך של שלושה על שניים, ובסטון יחליף אותו. אולי פיני לא מסתכל על לוח התוצאות, ואולי הוא לא צריך להסתכל על לוח התוצאות. גרין יצא, בסטון חוזר, בסטון. הקלה המצרים במכבי הערב עם 21 נקודות, יש רק שחקן אחד על הפרקט שקלה יותר ממנו, וזה סמית עם 23. ציפור קטנה מאזור הספסל אמרה שאולי בשתי הדקות האחרונות גור שלף ייכנס, אז בואו נחכה ל... אתה בטוח איזה ציפור ולא הרבה? זה ציפור, זה ציפור, כרגע זה ציפור. יופי, קומדוס. קומדוס חזרה שלישית. תגיד, אם באמת פיני יקים במצב כזה שתי דקות בסיום את גור שלף, זאת תהיה שמחה או עוד איזשהו אלפון קטן? לקום בכמעט 50 הפרש. הוא כבר שיתף אותו ב-47 הפרש בדרבי. גור גם כמעט קלה שם סל מכל המגרש, אבל אחרי הזמן גור רוצה לשחק. מה, הוא מנסה גם להשקיע, הוא לא נכנע, הוא לא נשבר, הוא לא רוצה לעבור לקבוצה אחרת, למרות שהיו רמזים שהגליל רוצה אותו. אין מה לעשות, פיני לא בדיוק סופר את גור, וזה לא מהיום. את הרמז הראשון לכך ראינו כאשר חזינו באימון של מכבי ערב המשחק, משחק הפתיחה בקובנה, כאשר גור ישב על הספסל כמעט לכל אורך האימון. קומטו עושה עוד שתי נקודות וגם הולך אל הקו. 12 נקודות בקומטוס. עם אריס בעונה שעברה ביורופ ליג היה לו ממוצע של 19 נקודות. ובליגה היוונית הוא היה הקלה המתפיין בעונה שעברה עם 21.5 נקודות במדעי אריס. קומטוס הערב מגיע ל-13 עד הערב. היו לו 6 נקודות ביורוליג. מוטולה. היי, בסטון. אני חושב שאם תקרה עוד פעם אחת שמוטולה יגיע ארצה למשחק, כבר לא יכתבו אימת מכבי תל אביב. לא, גם לא היה אימה בעונה שעברה במשחק שסקיפר ניצחה פה, היא עשתה את זה עם ונדן שפיגל. הוא קלה שתי נקודות, הוא לא היה פאקו במשחק. כן, אבל הוא קלה 14 בבולוניה, והאימה היא עוד זכורה מהימים של טאו לפני שנתיים. מכבי ב-46 הפרש, תיקון, 48 עם עוד שתי נקודות של קומטוס. תודה, יש לנו עמדת שידור חדשה החל מהערב, אנחנו יושבים ממש בתוך הקהל. אמרנו, מה יקרה אם הקהל יקפוץ ויסתיר לנו? מהרבע השני, אף אחד לא זז. כולם יושבים כאן, נהנים, מוחאים כפיים, אף אחד לא קופץ, אין מתח, איזה הפרש אדיר. עבירה שנייה, פייב ילו, סקנד פאול. שלוש דקות לסיום, ועוד מעט אנחנו נדע אם הציפור שלך צודקת.
מוטולה רושם את הנקודה החמישית שלו הערב. מוני ניגש אל פיני, מחבק אותו, שם יד על הכתף, מלטף אותו עם היד השנייה, וחוזר לשבת בשקט על הספסל. תומאס יוצא. רויצ'יץ' נכנס. פארקר. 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 ב-14 הוא רס, שהוא זמן שלשום לנבחרת איטליה. פאסון. מכבי רוצה עוד צהל כדי להגיע ל-50 הפרש. קומטוס לא עושה את זה. כן. צהל עכשיו. עכשיו, 50 הפרש. פזרו בשבוע שעבר קלעה 62 נקודות במשחק שבו היא ספגה 80 מברצלונה. היא על 65 עכשיו, אבל תראו כמה היא חוטפת ממכבי, שלא נחה אפילו לשנייה אחת. הגברת הזאת באה מטירת צבי, אחת האוהדות הוותיקות של מכבי תל אביב, ומספרים לנו שהיום היא חוגגת את יום ההולדת ה-90 שלה ב-50 הפרש של מכבי. איזה מתנה נהדרת, שיהיה לך לבריאות ואורך ימים. אתם מסתכלים על פארקר? אנחנו מגניבים מבט אל הספסל, השעון אומר דקה 39, גור שלף שם יושב עם חיוך מר, חיוך זה דבר שאפילו אתה לא רואה על הפנים של שרס. דרק שרפ נכנס ופארקר יורד לנוח. שתי נקודות של רס, שנכנס גם הוא למצב את הקלעים היום. תראה, זה לא סיור ליג, היה כבר 61 אחרי שבודצנוס חטפה לראש לפני שנתיים, אבל זה היה משחק אחרון. אבל בקבוצה האיטלקית שבאה למשחק חוץ, תשמע, משהו לא טוב עובר על הקבוצות האיטלקיות, שינו קצת סגנון, מפציצות יותר משלוש, אבל ככה להתפרק. פאסטון. זה כבר לדרוך על הגבייה. זה כבר לדרוך על הגבייה. פאסטון הוא השחקן המצטיין הערב עם 23 נקודות, 80% מתחום שתי הנקודות. אבל יש לזכור שבמשך רוב המשחק הזה מכבי שיחקה נגד קבוצה שרוצה לדרוך הביתה ולהיכנס מתחת לסמיכות. זוכר מה פיני אמר אתמול? אני מפחד, האימונים היו נרפים. אבל אולי זה יהיה מתון. ארבעים שניות אחרונות, 50 הפרש למכבי.
וויצ'יץ' עכשיו מקבל את ההזדמנות שלו, אבל נותן אותה לבסטון, כדי שבסטון ירעיד פעם נוספת את הסל הזה. כנראה הסל האחרון, לא, יש עוד 7.5 שניות ומכבי רעבה. אלפרין מוליך את הכדור, ייתן את זה לשארפ, שארפ נכנס והעסק נגמר. 123-73-50 הפרש. אתם זוכרים שברבע הראשון היה 26-25, תראו מה היה ברבע השני, המשחק נגמר כבר אז. מכבי תל אביב, לדעתי, אלי, תצטרך לשכוח מהר מאוד את היריבה הזאת, מהר מאוד את המשחק הזה. היא תטייל בוודאי ביום שני בליגה מול ראשון, אבל אחר כך היה כתונה בחוץ ולובליאנה בחוץ. כן, כל משחק חוץ הוא משחק לא קל ביורוליג, אבל מכבי תל אביב נראית עכשיו כמכונה משומנת, קבוצה טובה ביותר ביורוליג, למרות שהיריבה הייתה בינונית. אין לה הרבה שחקנים ממש, תודה, להרכיב אפילו חמישייה למעמדים האלה, לרמות האלה, אבל מכבי תל אביב נראית מצוין, וקשה לראות, אתה יודע, מישהו בבית הזה שיוצר אותה. והשחקנים אומרים, בסטון עם 25 נקודות, 75% מהשדה, פארקר 18, קומטו 17, וויצ'יץ' 15, אלפרין 12, שרפ וגרין 10 נקודות, כל אחד, 7 שחקנים קולים בדאבל פיגר. יש עוד הרבה נתונים מעניינים מהמשחק הזה, אבל אני חושב שזה לא ממש זמן להתעסק בסטטיסטיקות. אחד מהמשחקים היותר חד צדדיים שראינו בשנים האחרונות. בוא נשמע מה יש ל-MVP של המשחק, מייסיו בסטון, לומר לנו. מילה אחת עם We play together, and I love them. Hats off to everybody on my team and the fans. תודה רבה, הוא מודה לחברים שלו, לקבוצה. תודה לחברים ולקהל, אומר בסטון. אבל הם עובדים קשה באימונים. עוד מבט על חלק מהמבצעים של מכבי. משחק שני כבר עצוב שבסטון לוקח את הפרז, הוא תחנות בסוף. הוא שייר בארץ. אוקיי, אנחנו עוברים לשמוע את פיני מדבר עם גילי, בבקשה. תודה רמי. פיני, מה קורה? אתם רואים אדום ואחד נוקיה? אתם מחליטים להתעלל ולדרוס? זה מה שנקרא, פועל לא לבד. תראי, האמת, אני מכבי כבר שנה חמישית. אני יכול להגיד לך מה שאמרתי במחצית לשחקנים. אני לא ראיתי הגנה כמו ששמרנו ברבע השני מהיום שאני פה. פשוט שמרנו מצוין. עכשיו תראו, זה 50 הפרש, אל תבטלו את הקבוצה הזאת. אנחנו עזרנו להם לראות כמו שהם נראו. כי העובדה שברבע הראשון הם הצליחו יוצא מן הכלל, והם הראו גם מה היכולת שלהם. אני חושב ששמרנו יוצא מן הכלל, וזה מה שהביא ל-50 הפרש, משהו כזה, אני יודע. לא רק אבל שמרתם, גם בסופו של דבר זה איזשהו סוג של סדיזם, התעללת בהם בסוף, ההטבעה של בסטון, לא נחת לרגע גם, אתה יודע, גם בשניות האחרונות. לא, תראי, קודם כל, שיבור שההגנה הטובה מביאה את הנקודות האלה. מעט מאוד התקפות היו מסודרות, עם תרגילים, ובשליטה שלי. רוב ההתקפות היו בשליטה של השחקנים, וזה מגיע להם, כי תוצאה מזה שהם השקיעו בהגנה, הם גם קיבלו בונוס בהתקפה, הם קיבלו זריקות קלות. קודם נשאל אותך על אלה ששיחקו או על אלה שלא שיחקו? תראי, אני זוכר שהתחלת בערוץ אחת, החמאתי לך. אז לפני שאת שואלת את השאלה, אני אגיד לך שאני חושב שבקורס עיתונאים אלמנטרי צריכים להחליף את השאלה מרעיון לרעיון. אחרת את שואלת אותם שאלות ואני צריך לענות אותם תשובות. אם את רוצה, אני אתן לך הזדמנות להחליף את השאלה. אז בוא נגיד ככה, גור שלף, גור שלף בעיקר הייתי, קפה מקור על הספסל. זה בגלל שקר בחוץ. לא
יכולת לחמם אותו קצת? מה קורה עם זה? אמרת שאתה זה שצריך להסתכל לו בעיניים בסופו של דבר, והיום לא הסתכלת לו בעיניים. קודם כל, העובדה שאני צריך לסתכל לשחקנים בעיניים אומרת שאני מרגיש עם זה לא נעים. אבל אחרי משחק כזה, שאני חושב שכל השמונה שחקנים או תשעה שחקנים ששיחקו היו יוצאים מן הכלל והייתה לי בעיה להוציא שחקנים, אז הבעיה הגדולה היא לשבור את המומנטום. ולא כך בא לי לשבור את המומנטום. והשאלה הבאה שלך, שאת לא רוצה לשאול אותה, אז אני אעזור לך. אני חושב ש... חלק מזה ששמרנו היום טוב, זה אולי גם מסר לשרס, שאיתו אנחנו צריכים לשמור באותה רמה, באותה אינטנסיביות, ואני חושב שהוא מבין את זה. שרס נכנס, די מהר יצא עם עבירות, להכניס שחקנים קרים במזג אוויר כזה, זה יכול להפריע לשאר השחקנים להיראות כמו שהם נראו. אני חושב שבימים כאלה, אלה שמשחקים ומשחקים טוב, אלא אם כן מישהו נכנס לבעיית עבירות, צריכים להמשיך לשחק. וזה לא יכול להפריע לשרס בהמשך, במשחקים הבאים שלו? קודם כל, העונה ארוכה, אנחנו בתחילתה, ושרס עוד יהיה לו הרבה חודשים טובים. זה חודש פחות טוב. בוא נחכה לחודש הבא, אני מבטיח לך, לפחות לפי דעת מומחים ממני, שיהיה בסדר. אבל בכל זאת, זה כן היה איזשהו מסר שניסית להעביר לו. זה לא מסר, אני חושב שלא היה מקום להכניס אותו גם מהחשש שהוא חס וחלילה יכול להיפצע או משהו כזה, וגם אני חושב שאמרתי זה לפני המשחק, האימונים השבוע היו די רדודים, והעובדה שהצלחתי להכניס מוטיבציה בשחקנים בתחילת המשחק ובמחצית ולהכניס אותם לרמת הגנה ואינטנסיביות כזאת גבוהה, אני חושב שצריך להמשיך את זה. אם זה המסר, אז אין חילופים חברותיים, כאילו צריך, גם אני צריך להראות רצינות כלפי אלה ששיחקו על המגרש. תודה רבה פיני, חזרה אליך רמי. תודה גילי. לא מכניסים שחקנים קרים במזג אוויר קר. אגב, אני מזיע חם לי פה. אתה קונה את ההסבר הזה? גם בהפרש של 50 נקודות? אני לא קונה. יכול להיות שאתה יודע, לא להכניס שחקן לשתי דקות אחרונות ב-50 הפרש, אני מבין, אתה יודע, לא להשפיל אותו עוד יותר. אבל היה לך רבע וחצי, גור שלף למכבי תל אביב. תשמע, אני לא מהחסידים הגדולים של גור שלף, אני חושב שהוא לא השתפר במכבי, הוא לא עשה גם מספיק בשביל להשתפר. אבל יש איזה חוב מסוים לגור שלף, שמע, בן אדם, אני אומר לך עוד פעם. פיני התפטר השבוע שקשה לו עם זה, הוא אמר, אוקיי, הוא אמר. אבל אם גור שלף לא נותן את אותו כדור הזה לידיים של דרק שרפת, שמע, המועדון הזה יכל, נכון, אני לא רוצה להגיד לך לאיפה הוא היה יכול להגיע, נכון. באותה סיטואציה. יש איזה חוב מסוים כלפיו, אי אפשר, אתה יודע מה, לבייש אותו ערב אחרי ערב, שבוע אחרי שבוע. יש משחק, 30 הפרש, כמו שהכנסת את קומטוס לעניינים היום, אפשר גם היה להכניס את גור שלף מחצית שנייה, תאמין לי, כמו שפזרו נראו, גם אם היית משחק, גם אם היו משחקים 5-0, הם לא היו מנצחים. ואני לא בטוח שתהיה למכבי עוד הזדמנות כזאת בהפרש כזה, במשחק כזה. אנחנו רוצים לעבור אל נדב, שנמצא עם בסטון, נכון? נכון, תודה רבה רמי. מייסי, where's your immunity? You have no mercy today. Well, today is Thanksgiving, so yes, I want to go out and have a good showing for the holiday. And, you know, all my family back home in the States, they couldn't see me or I couldn't be with them today. I want to go out and have a good game. אז בסטון מקדיש את המשחק הזה למשפחה שלו בבית בגלל חג ההודיה. מייסי, on next week, much tougher game. I mean, מכבי ראשון לציון. Oh, well, I don't know much about him. I haven't started a scouting report yet, but, you know, we're going to go out and just keep, you know, riding the wave. We've been riding all year. Keep playing good defense and working hard together. Delicate question. What about Gur Shelef? He looks very frustrated. Yeah, you know, I'm sure it's hard for guys, you know, to practice every day. And when it comes to the big show, they can't go out and play. And I know it's frustrating for them, but, you know, I mean, that's not my decision. You know, I just go out and play hard. And when I'm called upon to play, I go out and try to produce. But it's 50 points different. Yeah, it is. You know, I don't know. You know, Penny is the boss, you know, and... whatever he leads us to, you know, so we have to follow. Okay, thank you very much, מייסי. All right. אז מייסי אובסטון מתייחס לסוגיית גור שלף, וזה פוליטיקאי קטן אומר, פיני גרשון הוא הבוס, רמי, חזרה אליך. תודה, לפני שנעבור לנקודת השידור השנייה, עוד חוב אחד מפיני, אתה מסכים עם סדרת החינוך לשרס בכל מה שנוגע להגנה. כן, כי פיני עשה הרבה בשביל שרס, הוא מחביא אותו בהגנה לפעמים, ודי, נמאס, מה, בן אדם מגיע למשחק בליון, משחק שנהפך להיות קשה, לא שומר, קולים עליו על הראש, חותכים אותו, הגיע הזמן שהיא גם יקלוט את המסר הזה.
אנחנו כך מקווים. עכשיו אנחנו איתך, בוני. תודה רמי. אז חברים, אני אהבתי את ההתנהגות של פיני, ואני חושב שאם יש לך הזדמנות להרוג את הקבוצה היריבה, כמובן במרכאות, תעשה את זה, ומכבי עושה את זה בצורה מושלמת. והשאלה היא, תומר, האם מכבי תל אביב אולי נמצאת מוקדם מדי, אם בכל שזה כל כך טוב? יודע מה הטעות של פזרו הייתה היום? הטעות שהייתה לבושה באדום, מכבי חשבו זה דרבי, באו ודרסו. פיני שנותנים לו את ההזדמנות לדרוס, הוא דורס, הוא מאמן ידוע שואב, אם הוא מנצח זה בגדול. ואתה רואה אותו גם ב-30, 40 הפרש, הבן אדם לא נח, קופץ, מהיר לשופטים, מהיר לשחקנים שלו על פעולות טובות בהגנה. עוד שחקן, דרך שרף, ההבדל בינו לבין שרס. שרס במשחק הזה, אתה יודע, ישן, לא מעניין אותו, משחקים נגד קבוצות קטנות. אבל דרק, הגדולה שלו, כל משחק, לא משנה איזה הפרש, הוא יבוא, ייתן את הגוף, ילחץ, ישמור, וכל הכבוד לו על זה. גם תומאס בא למשחק, קיבל את ההזדמנות, שיחק דקות רבות יותר ממה שהוא בדרך כלל רגיל, וסיפק את הסחורה. כן, היה 50 הפרש בוני, והסטטיסטיקות פה הפכות להם pretty much out of the gym. היה קהל שקיבל בעצם מה שקיבלנו פה נגד סקיפר ותומאס, זה בן אדם לקחת אותו, לתת לך את התפוקה של המשחקי חוץ שנתן לך היום יאסי קיי למשל, הוא כן פועל. פשוט לא היה צריך להיות... אבל תומר, השאלה, הביקורת של פיני על שרס, לגיטימי שהוא לא ישתף אותו, אם הוא לא עושה הגנה זה בסדר, אבל למה להגיד את זה דרכנו? תשמע, שרס משחק הזה, פיני יודע שהוא יכול להסתדר בלעדיו, הוא לא צריך אותו למשחקים האלה. הוא יצטרך אותו בהמשך, הוא גם רמז על זה. במשחקים האלה זה משחקים שאתה נותן לשחקני ספסל לצבור קילומטראז', יותם אלפרין, דיון תומאס, קומטוס היום שראינו שהוא חסר ביטחון בהתחלה, קלה איזה לאה ברבע השלישי ונכנס לעניינים. אבל יאסיקי גם היה פצוע, אז שכחנו לציין, וזה היה מאוד מאוד מעניין לראות שהוא כן הכניס את יאסיקי, איזה שתי דקות אחרי המשחק שהתחיל. היום זה היה? כן, היום זה היה, וזה היה חמישה מאוד מאוד מיוחדת שהוא שם היום על הרצפה. בוא נסתכל קדימה לקראת שבוע הבא, מכבי תל אביב יוצאת להקם. נצחת היום, נצחת בגדול. כן, היום זה, המשחק נגמר ברבע השני, היה גרביץ' טיים. שבוע הבא, כולם קבוצה חלשה, אתה יודע, כדורסל היווני בירידה, אנחנו רואים שם קבוצה שמגיעה אליה 400-500 צופים. מכבי פה באווירה של איכן נוקיע, 10,000 צופים, דוחפים אותה, רצים. שם הם ישחקו את המשחק שלהם, הם נצחו בקלות, אני לא רואה שם שום בעיה בשבוע הבא. אבל בוא נדבר למה יש ירידה באירופה, כי רוב השחקנים, אני רק אשתף אתכם, פשוט לא חיבדתי את הפלאפון והוא פשוט מטרטר אותי, אבל anyway, מה שקורה, באירופה ירד כל ה-interest בכדורסל האירופאי, בגלל שרוב השחקנים הגדולים הולכים ל-NBA, Okay. והשחקנים באירופה, יש לנו דרג ב', גם זרים דרג ב' בצורה מסוימת. אז זה אומר שמכבי השנה תעשה את הריפיט שלה, כי זה נראה ככה שמכבי... אין לי ספק שהגמר בפיינל פור, כמו שאמרתי מהשידור הראשון, בוני, זה יהיה צץ כאן עם מכבי, זה יהיה ההיילייט של כל הסיזן, יש רק 3-4 קבוצות טובות. כמובן שלי אין אירפיס, אז לא שמעתי בעצם מה שהחברים אמרו, אבל אני משער שבעצם מכבי, כמו שאמרנו, תלך לשם, לבית של צסקה, ויש שם משחק מהמאה, אנחנו צריכים פשוט לקנות סוודרים והרבה דברים חמים. אוקיי, אנחנו נצא לתשדירים, ולאחר מכן, רמי, השידור שלך. משחק הכדורסל בין מכבי תל אביב לסקבוליני פזרו במסגרת היורוליג משודר בחסות רכבת ישראל, המפעילה רכבות נוסעים ברחבי הארץ ומשווקת חבילות טיור לקבוצות בישראל. דקלה, חברה לניהול קרנות נאמנות מקבוצת הבנק הבינלאומי הראשון, המנהלת מגוון קרנות נאמנות.